אני לא האמנתי שיכול להיות מצב כזה שראש עיר יגיע, יתחיל להתנהג כמו עבריין. דלד היה עד לא מזמן עובד בכיר ודומיננטי בעיריית רמלה, עד שהתפטר לאחר שלדבריו ראש העיר החדש מיכאל וידל שב ודרש ממנו לבצע מעשים פליליים. לא ראיתי את עצמי יכול להמשיך במערכת הזאת. הכי חמור זה מערכת לא חוקית. העסק הופך להיות יותר ויותר לא חוקי. אז אני הופך להיות לא רצוי, כי אני לא משתף פעולה. היום הוא מדבר בפעם הראשונה על הנעשה בעיריית רמלה תחת שרביטו של וידל, ונותן עדות ממקור ראשון לשחיתות הציבורית, תעשיית הג'ובים, המינויים הפוליטיים, והשימוש במנגנון הפיקוח העירוני כדי לצ'פר את התומכים ולהתנכל למתנגדים. אתה מגיע לאנשים שאתה יודע שתמכו בו והם אומרים, מי אתה שתרשום לי דוח, אני אבטל את זה, אני אלך לוידל, אני אלך לראש העיר. אין דין ואין דיין. כבר עם כניסתו לתפקיד, מספר דלד, החל וידל לתת הנחיות לא חוקיות לפיקוח העירוני. היו הנחיות מסוימות לאנשים מסוימים לא לרשום דוחות, אנשים שאתה יודע שהם תמכו בו. היו בהחלט מקרה שאני הגעתי ואני באתי לרשום דוח, ונאמר לי על ידי אותו בן אדם שבאתי לרשום לו דוח, חכה מה יהיה לך כשאני אגיע לוידל. ואז מה קרה? ואז אני ביקשתי ממכם לא לרשום להם דוחות, מה אתם לא מבינים? אני אעיף אותך. ראש העיר מתקשר בעצמו לפקחים ואומר לזה תיתנו דוח, לזה אל תיתנו דוח? ראש העיר, לפעמים הנהג שלו, לפעמים מי מהיועצים שלו, ולפעמים אפילו אשתו. בשבוע שעבר פרסמנו כאן את סיפורו של חזי משה, שתמך במועמד מתחרה, ואחרי הבחירות קיבל דוחות שווא כמעט בכל יום. היו לי שלטים של מועמד אחר על הנגרר. ביום של הבחירות ראתה אותי אחות של גיסתו, והחליטה שהנגררים לא יישארו פה. חודש אחרי, פחות מחודש, התחילו לבוא אליי לכאן פקחים. כמה זמן זה עומד פה? 9 שנים. דלד מאשר היום שראש העיר בעצמו הוא זה שעומד מאחורי ההתנכלויות למשה. יש פוקוס על חזי. בהתחלה אתה לא כל כך מבין למה. ראש העיר מדבר עם מנהל הפיקוח ותרשמו לו דוחות. אתה מבין שפה משהו מגמתי מאוד כדי לפגוע בבן אדם. ותרשמו שאתה אומר, רגע, זה גובל בפלילים הדבר הזה, זה התעמרות. ממדי ההתנכלות למשה הגיעו לשיא במסרון הזה שחשפנו כאן בשבוע שעבר, שנשלח מהעירייה. מקווים שלא תתחכם ולא תעשה איתנו בעיות. עיריית רמלה. רמלאים לא פראיירים, החליטו לאמץ את הרעיון שלי. מאז נבחר עלו טענות מצד גורמים בתוך העירייה כי וידל הכניס לרשות המקומית עשרות עובדים המקורבים לו פוליטית. אני אישית לא הסכמתי לקבל עובדים שהוא ניסה לכפות עליי, אחר כך אני הבנתי שהם נכנסו כשאני כבר יצאתי, ואני הבנתי שזה קיים כמעט בכל מחלקה. אני התראיתי בפניו שיש פה בעיה חמורה מאוד להכניס אותם. מה הבעיה באותם אנשים? על סף הפלילית. ושוב לחזי משה. בשבוע שעבר הוא המחיש את האבסורד שהציג גרוטה הוכנה בסמוך לרכבו, שאינה מקבלת דוחות. התרענו בפני העירייה, ונאמר בשיחות עם המוקד שהרכב לא משמש כגרוטה, ואי אפשר לתת לו דוח. כך או כך, יומיים אחרי הפרסום שלנו, פקחי העירייה הדביקו מדבקה ובה דרישה לפינוי הרכב, והוא נגרר לחניון סמוך. זו תחושה רעה מאוד. זו תחושה שהמאפיה משתלטת על העירייה. דלד הגיע לעירייה לאחר עשרות שנים במערכת הביטחון והחליט לפרוש כדי לא לקחת חלק במעשים. כעת רבים בעיר רמלה מצפים שמי מהרשויות ינקוט בצעדים. עכשיו אנחנו עם תגובת עורך הדין חיים אברג'יל בשם מיכאל וידל. יודגש בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, כי מרשים מעולם לא פנה לאותו עובד בבקשה שלא לרשום דוחות למאן דהוא. ההפך הוא הנכון, והנחייתו הייתה לכל אגפי הפיקוח בעירייה לאכוף את החוק בצורה שוויונית על כל המשתמע מכך, ובכלל זה גם לגבי מר חזי משה.